תלמידי זיהוי. ברגע שאני רואה את הסימן הזה של הסולמית, אני מבין שאני בסוג של פעולות יצירתיות, כיוון שאין לי סימן מתמטי כזה. אני צריך לראות איזו תבנית מתאימה לפעולה הזאת. בעצם סוג שני משתנים, זה איזה סיווג שלי, ועכשיו אני צריך לברר איך אני מגיע לזה. כאשר x המספר שלפני הסולמית 8, y המספר שאחרי הסולמית 4. בואו נבדוק. אם אנחנו מציבים את ה-x בריבוע, 8 בריבוע חלקי y מינוס 2, חלקי 4 מינוס 2, האם זה ייתן לי 32? בואו נראה. 64 חלקי 2, 32. אכן יצא לי מתאים. אני רוצה מה לא מתאים. אני רוצה לחפש את התשובה שלא תצא לי תקינה. אז אחת יצא לי תקינה, אני רוצה משהו אחר. 2 כפול, 2 כפול המספר הראשון, 8 פחות 4, כפול המספר השני, 4 ועוד 4. כלומר 2 כפול 4 כפול 8, שזה 8 כפול 8, 64. זה אכן לא מסתדר לי, ולכן זאת תהיה התשובה הנכונה. בואו נוודא שאנחנו באמת לא עשינו טעויות חישוב. xy, x ועוד y, 8 ועוד 4, כפול 8 חלקי 3, 12 כפול 8 חלקי 3, 12 מצטמצם, 4 כפול 8, 32. זאת תשובה נכונה, ולכן אני לא רוצה שזאת תהיה התבנית. והפעולה האחרונה, x סולמית y, תכפיל בעצם את שני המספרים, 8 כפול 4, גם כן יוצא לי 32, תקין, לכן גם זה לא מתאים לי, אני רוצה תשובה שאיננה מתאימה, שהיא 2.